שואלים אותי מה המיוחד במופע קלזמר חובק עולם שהתקיים בשלישי לפברואר בהיכל התרבות פתח תקווה. אז לא כל יום על במה אחת מגיעים כל כך הרבה וירטואוזים ומנגנים מוזיקת נשמה, מוזיקת קלזמרים, מוזיקה צוענית, מוזיקה בלקנית, מוזיקת עולם, ובראשם וירטואוז הכינור הבינלאומי מריו קורניק, יליד קרואטיה, הוא הכנר הראשון של התזמורת הקאמרית של מינכן. אליו הצטרף חן ציבליסט הווירטואוז המרימבה וכלי ההקשה, ושמוליק אלבז שהוא וירטואוז של מנדולינה בינלאומי. שמוליק אלבז, חן ציבליסט בדרך כלל על הבמה, על הפודיום כמנצחים, אבל בערב הזה כולם יורדים למטה ובאים לכבד את וירטואוז האקורדיון הבינלאומי אמיל אייבינדר, שהוא 50 שנה על במות העולם. כולנו שם כדי לשמוח ולהתרגש. אגב, גם אני אהיה שם. אני אגיד לכם.